ערב טוב לכם, קהל נכבד. ערב טוב. אתם יודעים, אם הייתי צריך לומר לכם במילה אחת הערב את כל מה שאני מתכונן לומר לכם הערב, הייתי בוחר במילה אהבה. כן? כן, גבירותיי ורבותיי, אהבה. אהבה זה שם התואר, זה שם העצם, וזה גם שם המשחק. אהבה. טוב, תראו, לא צריך להיות אוהב מקצועי בכדי להבין שאם אתה הולך לישון בלילה עם לב אוהב, אתה קם בבוקר כמו קרן שמש. כל מה שאתה צריך לעשות זה להכריז מדי פעם בחגיגיות סיניורי סיניורי איו אמו איל מונדו, או כמו שאומרים בתנכית מדוברת, ואהבתם לרעכם כמוכם. וזה לא חשוב אם אתם אנגלים, אינדיאנים, או סתם ישראלים שרוצים להגיע הביתה בשלום, זה לא חשוב. מה שחשוב זה לאהוב, רבותיי, לאהוב. לאהוב כל עץ, כל כוכב, כל הפרסק. כי אם נדע לאהוב, אתם תראו איך האור יהיה אחר. איך העולם יחייך אלינו יותר. אתם תראו איך חצי עולם יחבק חצי עולם. וכל מה שהיה מחסום, גדר, או נגיד אפילו קיר, יפרוס פתאום כנפיים ויתחיל להיות שיר. צוחקת כמו ילדה קטנה, ומעינייך יוצא האור שמרפא מבפנים כל מכאוב. אני רוצה לתת לך רגעים למצות איתך את החיים, לא לבזבז עוד רגע עוד שנייה, לא לבד יותר בתוך החשיכה. צני לאור שלך לטוף את כולי.